היום בסייעתא דשמיא אנחנו בראש חודש אלול, חודש אלול הרחמים והסליחות. אז ראשית כל אנחנו מברכים את כולם, חודש טוב ומבורך. אמן. הזוהר הקדוש כותב בפרשת נוח בדף ס"ב על הפסוק בישעיהו פרק ס"ו: והיה מדי חודש בחודשו ומדי שבת בשבתו יבוא כל בשר להשתחוות לפניי, אמר אדוני. אומר הזוהר הקדוש על זה, שמפה למדנו להיפקון מנה בר ברש ירחה ושבתה. לא יוצאים הרשעים מהגיהנם, אלא אחת לשבוע ואחת לשלושים יום. אחת לשבוע זה בשבת קודש, שהגיהנם שובת בשבת. האמת שיש בזה סתירה בזוהר הקדוש, האם הגיהנם שובת בשבת גם לרשעים שהיו מחללי שבת או לא? מי שירצה יראה בזוהר הקדוש בהקדמה, בדף י"ד, גם בזוהר הקדוש בפרשת תרומה בדף קל, גם בזוהר הקדוש בפרשת תרומה בדף קנ עמוד ב וקנ א עמוד א, זוהר פנחס דף רמ"ו, זוהר פרשת ויקהל דף רג, ועוד הרבה מקומות שהזוהר הקדוש מדבר, גם בזוהר פרשת בראשית בדף מ"ח, הרבה מקומות שהזוהר הקדוש מדבר האם הגיהנם שובת בשבת גם לרשעים שהיו מחללי שבת או לא. בכל אופן, בראש חודש יש לנו גילוי מפורש, הרי ראש חודש, אין לנו איזה דין מיוחד כל כך, אלא אם כן לנשים שנוהגות לא לעשות מלאכה בחלק מהמקומות, או להדר בזה אכילה מהודרת בראש חודש וכדומה, אבל אין איזה עניינים של הלכות כמו בחול המועד, כמו בשבת, ולכן צריך לומר שיש פה הקלה מיוחדת בראש חודש על הרשעים יותר מאשר בשבת. שאם נאמר שהגיהנם שובת לרשעים בראש חודש, אפילו אם לא היו שומרים שבת, זאת אומרת זה יהיה חידוש גדול אם נגיד כזה דבר. יש הרבה מה להעמיק בחידוש הזה. למה אני מזכיר את החידוש? ודאי שהיום ראש חודש הזה קשור, כיוון שיש לנו לשאול האם כל יום שהוא פטור מעונש גיהנם, האם אותו דבר גם הוא פטור מעונש של חיבוט הקבר או לא. זאת אומרת, אדם שמת בראש חודש וקברו אותו גם בראש חודש, האם אותו דבר הוא גם כן ניצול מחיבוט הקבר, כמו אמרנו, אדם שהוא מת בערב שבת, שהגמרא אמרה בכתובות בדף קג עמוד ב' ועבוד רבי נתן פרק חפה, שמת בערב שבת סימן יפה לו. מה זה סימן יפה לו? כותב השיטה מקובצת בכתובות קג עמוד ב', ודיברנו על זה שיעור שלם. שמת בערב שבת סימן יפה לפירושו של דבר שיש לו סימן שהוא בא אל המנוחה ונחלה שהוא ניצול מחיבוט הקבר. אז השאלה, האם כמו שאנחנו אומרים שרשעים פטורים מהגיהנם בראש חודש, וכך כותב מפורש, ויש לזה סייעתא גם מהתלמוד, אני הבאתי ראיה מהתלמוד, מהגמרא בפרק המוכרת הספינה במסכת בבא בתרא בדף ע"ד עמוד א', בסיפור על אותו אדם שבא להוא סבא ואמר לו, ההוא תיא, שאמר לו, בוא רבה בר בר חנה, בוא חכם, בוא אני אראה לך איפה בני קורח ועדתו. כותב שמה מפורש בגמרא, הגמרא אומרת שפעם בשלושים יום הם נחים ואומרים משה אמת ותורת, איזה יום זה נמצא בשנה, בחודש. כתוב ברשב"ם שהכוונה בראש חודש. אז רואים מפה שגם בראש חודש יש עילוי לקורח ועדתו. גם אגב, גם העילוי של קורח נרמז בשבת קודש. על כל פנים, מה שיצא לנו מכאן כרגע, מה שלמדנו עד עכשיו, שלגבי הגיהנם אם הוא שובת בשבת או לא, יש בזה סתירה בזוהר הקדוש. האם הוא שובת גם לרשעים שלא היו שומרים שבת? יש בזה סתירה בדברי הזוהר הקדוש, ואני לא נכנס כרגע לאישור הזה, אלא בלי נדר זה נושא בפני עצמו. אבל לגבי ראש חודש יש לנו זוהר מפורש בפרשת נוח בתוספתא, בפרשת נוח דף ס"ב עמוד ב' למעלה בראש העמוד, שהזוהר הקדוש כותב שיש להם מנוחה בראש חודש. ובפשטות צריך לומר שקדושת ראש חודש היא לא שייכת לקדושת שבת מבחינה הזו. ולכן יצא לנו מזה חידוש גדול לומר שגם אם נאמר לפי השיטות שהגיהנם לא שובת לרשעים שלא מחללי שלא שמרו שבת, ייתכן מאוד שבראש חודש כן ישבות להם. זאת אומרת, יהיה להם עילוי בראש חודש. באמת, חמדת ימים כותב שבכל ראש חודש, אם היה לנו עיניים לראות, היינו רואים את כל המתים כבר בערב ראש חודש עומדים על הקברות ומתחילים לשבח את הקדוש ברוך הוא. כך כותב בספר חמדת ימים, ויש לזה עוד מקורות לעניין הזה. אז מה יצא לנו מהחקירה הזו עכשיו? שאלה, האם כמו שאנחנו אומרים,
כמו שהזוהר הקדוש כותב בפרשת נוח בדף ס"ב עמוד ב', שרשעים הגיהנם שובט להם בראש חודש, האם הוא הדין גם כן שאדם שמת בראש חודש הוא ניצול מחיבוט הקבר או לא? זאת אומרת, עונשי החיבוט הקבר זה חלק מעונשי הגיהנם או לא? אז מצאתי באמת לכאורה סברה נותנת, מה זה קשור אחד לשני? אולי באמת הגיהנם שובט, אבל חיבוט הקבר הוא קיים. או שנאמר לא, אפילו אם נאמר שהגיהנם הוא שובט, בכל זאת, אפילו אם נאמר שהגיהנם שובט, כמו ש... הפוך, צד אחד לומר כמו שהגיהנם שובט, אז אותו דבר גם חיבוט הקבר ישבוט. למה? כי מה זה חיבוט הקבר? זה אחד מהשבעה דינים. כמו שכותב בזוהר בפרשת ויקהל, בדף קצ"ט עמוד ב', וגם בזוהר פרשת נשוא, בדף קכ"ו עמוד ב', קכ"ז עמוד א', והזכרנו את זה בכמה פעמים כבר. אז אם צד שני לומר לא, יש לך עונש של חיבוט הקבר, הוא לא שייך לעונש של הגיהנם, וגם אם נאמר שהגיהנם שובט בראש חודש, בכל זאת, אם הוא מת בראש חודש, ייתכן מאוד שיש לו דין חיבוט הקבר. אז מצאתי באמת דבר נפלא מאוד, לא היום, מצאתי ממזמן, רק בהצגת הדברים אני אומר לכם מצאתי. מצאתי לגאון המקובל רבנו עובדיה עדיה עליו השלום, ראש שיבת המקובלים, בית אל, בנו של רבי שלום עדיה, שאמר לי, הגאון הרב מודחי עבדי שליטה, אמר לי שהוא שמע מחכם בן ציון לפני יותר מ-60 שנה, מי הוא הרב עובדיה עדיה, אומר, תיקח 10 חכמים מהדור הקודם, שים אותם על משקל אחד, יבוא הרב עובדיה עדיה והכריע אותם. זאת אומרת, תראה כמה הכוח שלו, זה הרב בן ציון הבא שאול העיד עליו, תראה כמה ענק רבי עובדיה עדיה עליו השלום היה. אז אומר לך הרב עובדיה עדיה, בעל שאלות ותשובות השכיל עבדי, בזמנו הייתי הולך לומד, לפני שנים, הייתי הולך ללמוד באוצר הספרים של ישיבת מרכז הרב. למה יש שם? כי מדומני בסביבות 50,000 ספר. ויש לו שם מקום בתוך אוצר הספרים, בתוך אוצר הספרים, יש את הספרים, אתה רואה איזה 30,000, זה אתה רואה בעיניים שלך, איפה עוד 20,000? יש לו בתוך הארון, בפנים, תיכנס, יש חדר, באותה קומה, חדר לפנים, ממש לפני ולפנים, זה אתה צריך להיות חבר שלו, שהוא ייתן בך אמון שלא תיקח משם ספרים. הייתי כל יום נכנס שמה, לומד בספרים עתיקים, עדיין לא היה לו אוצר החוכמה, ולא פרויקטים, הייתי נכנס שמה, ועד היום, יש שם ספרים מדפוס ראשון עם כתבי יד של גדולי העולם, כמו פה היה בירושלים, יש סמטת האמונה, איפה ישיבת מיר למטה, יש סמטת האמונה, קוראים לה על שם הגאון רבי אליהו ראם, הוא היה אחד מגדולי החכמים פה בשכונה, יש לו כל הספרייה שלו, המשפחה שלו, איפה הורישה אותו, הורישה אותו לישיבת מרכז הרב. יש שם עצי אלמוגים על אבן העזר, עוד הרבה ספרים, אני אומר לכם, מלאים בכתבי יד, עדיין לא יצאו לאור, מחכים שמישהו ילך יגאל אותם. אז שמה, במרכז הרב, שמה היה הנכד של הרב עובדיה עדיה, היו הרבה משתעשעים בדברי תורה ביחד. על כל פנים, אז יש לו חוץ מהספר שלו שוט ושאלות ותשובות ישכיל עבדי, יש לו גם כן את הספר שנקרא ויקח עובדיהו. יש זה 5 חלקים, בחלק רביעי, בדרושים שלו, דרוש, קוף חף דלת, עמוד קוף סמך, קוף סמך א', תראו מה הוא כותב. המת בראש חודש הוא יום קדוש וגדול בקדושתו משאר ימים בחינת קדושת שבת. הוא אומר, אדם שמת בראש חודש, זה מראה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו. למה? ואז הוא כותב, כמו שאמרו חכמים שמת בערב שבת, סימן יפה לו שניצול מעיבוד הקבר, אותו דבר, כותב הרב עובדיה עדיה, גם, הוא לא מביא את הזוהר בפרשת נוח, זה אני הצלבתי אותם. אבל הוא כן כותב מסברה, הוא אומר, כמו המת בראש חודש, הוא יום קדוש וגדול בקדושתו משאר ימים. הרי מרן החידה כותב בברכי יוסף, בסימן תו יוטט בהלכות ראש חודש, סיף קטן א', בשם מארי לינגו, בשם רבנו אלעזר נחמן פועה, מגדולי המקובלים שחיו בדור דעה באיטליה, שוב גדול מאיטליה, הוא כותב מפורש שגם בראש הגיהנם שובט, כמו שכותב הזוהר, ויש עיל, יש אומרים שביום טוב אין תוספת נשמה. הרי תוספות פלפלו בזה, למה לא מברכים על הבשמים במוצאי יום טוב? תוספות במסכת בצד הפלמד ג', תוספות במסכת פסחים בפרק ערבי פסחים, בכמה מקומות הראשונים. אמנם לדעת הזוהר הקדוש רואים שיש גם תוספת נשמה ביום טוב, על כל פנים היא מועטת. אומר הרב חידה, רואים פה שבראש חודש יש עילוי
יותר מאשר יום טוב. עד כדי כך תראו כמה יש מעלה בראש חודש. אומר הרב עובדיה עדי עליו השלום, אדם שמת בראש חודש זה מראה גודל מעלת הצדיק שנפטר ביום זה, שעלתה נשמתו בקדושה, ולפי המקובל, ממי הוא מקובל הדבר הזה? הוא לא כותב, הוא לא מגלה לנו ממי. ולפי המקובל, עכשיו הוא לא סתם, מדבר פה ראש ישיבת מקובלים של ישיבת בית אל, שהוא קיבל מהמסורה מאבא שלו הרב שלום הדיה, שקיבל מהמסורה מהגאון הקדוש הרב מסעוד אל חדת שחי למעלה ממאה שנה, שקיבל למעלה בקודש עד הרשש ועד הרב גדליה חיון ולמעלה בקודש. מה זה לפי המקובל שאומר הרב עובדיה הדיה? זה לא סתם. ולפי המקובל שאדם שמת בראש חודש ובשבת נשמתו משתחררת מכל מיני עונשים ודינים כמו חיבוט הקבר ועוד, ליבי אומר לי שהמקור שלו מלבד מה שמקובל אצלו, המקור שלו יהיה מהזוהר בפרשת נוח בדף סמך ב' עמוד ב', שאם הזוהר כותב שאין עונש של גיהנם בראש חודש, אז אם אין עונש של גיהנם בראש חודש וחיבוט הקבר זה סעיף מתוך שבעה דינים, אז ממילא גם הוא לא ניצול מחיבוט הקבר, אז ממילא הוא גם לא יהיה נידון בחיבוט הקבר. לפי זה ייתכן לחקור האם כל השבעה דינים אדם לא מקבל. למה? אומר הרב עובדיה הדיה, כי עיקר העונשין לנשמה הוא לטהר אותה מחלאת עולם הזה וגשמיותיו. הוא אומר, כמו אדם שיש לו בגד מלוכלך, שאתה צריך לבוא לקחת אותו ולרחוץ אותו, לשים לו סבון, לנקות אותו והכל. אומר אותו דבר, עכשיו אחרי שהנשמה עוזבת את העולם הזה, היא רוצה לבקר בהיכל המלך, בהיכל המלכים של הקדוש ברוך הוא. אומר הרב, עליו להיות נקי וביופי ובהדר, והוא הולך להיכנס עם הצדיקים, לא שייך שהוא יתבייש עם כל החלאת הזוהמה של העולם, ולכן הוא צריך חיבוט הקבע שמנערים את הנשמה, כמו שלמדנו בשאר הגלגולים, בהקדמה כף ג' ממילא אומר הרב, הרי ראש חודש הוא קדוש בקדושה בחינת שבת קודש, ורבנו הרי כותב בשאר הגלגולים בהקדמה כף ג' שלמה אני כבר בערב שבת, הוא ניצול מחיבוט הקבר בגלל שקדושת שבת מפרידה את הקליפה, ולא צריך את החיבוט שיפריד את הקליפה מהאדם, אלא מספיק קדושת השבת להפריד. ממילא אומר הרב עובדיה הדיה, אותו דבר גם כן קדושת ראש חודש שהיא קדושה בחינת שבת, אותו דבר גם היא בכוחה להפריד את הקליפה. הרבנו ארי לא כתב את זה, אומר הרב עובדיה הדיה, זה מילתא דמסתברא, כמו שהגיהנם שובת, אותו דבר גם שאר עונשים גם כן שובתים. וכך הוא מסכם את זה. כמובן שאני רחבתי לכם את הדברים, משהו בין השיטים, זה מה שהוא מתכוון, אקרא לכם את לשונו. ובכן, הנפטר בראש חודש זה מורה על גדולתו וקדושתו, שמן השמיים ריחמו עליו שלא יצטרך לסבול אותו הסבל והצער הגדול של חיבוט הקבר. בזה הוא מפרש את מה שאנחנו אומרים כל שבת בסוף התפילת מוסף. מה אומרים בסוף התפילה לפני עלינו לשבח שמה? אנחנו אומרים שמה טוב שם, שמן טוב, ויום המוות מיום יוולדו. אומר רבנו עובדיה הדיה עליו השלום, אומר, מתי אני אומר שיום המוות גדול מיום יוולדו? כאשר אתה מסתכל באיזה יום הבן אדם נפטר. אם הוא נפטר בראש חודש, אם הוא נפטר בשבת, ואנחנו נוסיף, אם הוא נפטר במוצאי שבת וקברו אותו גם כן בזמן, כמו שכותב רבי אברהם פלאג'י ועוד כמו שראינו כבר, אז ממילא, או לדעת אותם פוסקים, על כל פנים זה מוסכם שבשבת אין חיבוט הקבר, ובראש חודש מוסיף הרב עובדיה הדיה שגם אין חיבוט הקבר. ממילא הוא אומר, מתי אני יודע את הגודל של הבן אדם? טוב שם משמן טוב, מתי אני יודע את השם של הבן אדם? כאשר יום המוות מגלה לי על הגדולה שלו, שאם הוא נפטר ביום שהוא ניצול מחיבוט הקבר, כמו ביום שישי, אז הוא, זה מראה שהוא גדול וניצול מחיבוט הקבר. אז ישר, כולם עבור והתקוממו וישאלו, בסדר, אתה מחדש לי פה חידוש נפלא מאוד, שאדם שמת בראש חודש ונפטר נפטר בראש חודש ונקבר בראש חודש, ניצול מחיבוט הקבר. אז לפי זה כל אותם הרשעים שמתו בערב שבת אחרי חצות, או מתו בראש חודש וכדומה, מה הם ניצולים מחיבוט הקבר? אז תקף נראה מה הרדבז כותב בתשובה בחלק ד' סימן קוף זין, שהוא כותב מפורש שלא חסר לקדוש ברוך הוא לתת עונשים לבן אדם.
זה שהקדוש ברוך הוא זיכך אותו, והיה לו איזה סיבה, כמו שהגמרא מספרת במסכת סנהדרין דף ממד את עמוד ב' ברש"י, יותר מדויק. רש"י, את הסיפור עם באי המוחס, כמו שכתוב בירושלמי, מסכת חגיגה, פרק ב' הלכה ב', שאותו מוחס, מה קרה איתו בערב שבת, שהחליפו את המיטות עם השודדים שבאו עליו, נכון? אז מה כתוב שם? שאותו תלמיד הצטער ואמר, איך יכול להיות שהחליפו את התלמיד של הרב? אז מה אמרו לו? שאותו הרב הוא נענש, למה? כי הוא שמע ביזיון של תלמיד חכם והוא לא מיהה. ואילו אותו מוחס למה קיבל את השכר, הקדוש ברוך הוא רצה לקבל לו שכר בעולם הזה בגלל אותו סעודה שהוא הביא. זאת אומרת, רואים פה שכשהקדוש ברוך הוא רוצה לשלם לבן אדם שכר, יכול להיות שהוא ישלם לו שכר בזה שהוא ניצול מחיבות הקבר, אבל הגיהינם יהיה לו גיהינם יותר גדול. אז מי אמר שזה יותר שווה? הרי הגיהינם הוא יכול להיות קשה בהרבה יותר מחיבות הקבר, וזה כבר דיברנו בשיעורים קודמים. מה יותר קשה, האם דין הגיהינם או דין חיבות הקבר? על כל פנים, יצא... מי... האם עכשיו, האם באמת, אם אני מדמה... אז קודם כל יצא לנו פה חידוש גדול. כמו שאני אומר שאדם בשבת נידון וניצול מחיבות הקבר, אותו דבר אני אומר שגם מת בראש חודש ונקבר בראש חודש, גם ניצול מחיבות הקבר. עד כאן זה חידוש פגז לשיעור. עכשיו, מזה נולד השאלה הבאה, האם כמו שאני אומר בערב שבת, המת בערב שבת סימן יפה לו, ותכף נראה בדיוק את השיטות מאיזה שעה, האם הוא הדין גם כן לגבי מת בערב ראש חודש? גם נגיד דוגמה, לפי רבנו ארי שכותב שמשעה חמישית. האם הוא הדין גם מת בערב ראש חודש? כי לגבי ערב יום טוב למשל אנחנו רואים שזה אותה הערה. כמו שיש לך הערת שבת, אותו דבר יש לך הערת יום טוב. ואותה שעה שמגיעה הערת שבת, אותה מגיעה הערת יום טוב. נפקמינה לגבי מקווה, לגבי תספורת, לגבי כל מיני עניינים, לגבי זמן עליית העולמות, כמו שכותב רבנו ארי בשער מאמרי רשב"י בפרשת קדושים, בדף למד וו, וכן על זה הדרך. האם זה דומה או לא? בזה צריך עיון עדיין. אני עמדתי בקושיה הזו. צריך עיון, צריך להביא ראייה לזה. האם גם בראש חודש, לעת עתה עדיין לא מצאתי ראייה, שכמו שאני אומר, שבערב שבת ובערב יום טוב, סימן יפה לו, אותו דבר אני אגיד גם על מת בערב ראש חודש. אלא לבנתיים אנחנו נמצאים בחידוש הזה, שמת בראש חודש הוא גם כניצול מחיבות הקבר, יש לזה אסמכתה, כך כותב רבינו עובדיה הדעיה, הבאתי לזה אסמכתה מדברי הזוהר הקדוש בפרשת נוח, בדף סמך ב' עמוד ב', וככה יצאנו עם חידוש הזה. האם להרחיב את החידוש הזה גם למת בערב ראש חודש? זה צריך להביא ראיה לדבר הזה. עכשיו, למה נוח לי להגיד את החידוש הזה שאפילו שהוא לא כתוב ברבינו הארי? הרי מי מרד השמעת אתה? רבינו הארי. אז למה נוח לי להגיד את זה? כי הרב שמעון אגסי כותב בבני אהרון בשער הגלגולים בהקדמה כ"ג י"ח, כשהוא מפלפל שם, האם הכוונה ברבנו הארי כל הנקבר בערב שבת, אחר שעה חמישית, מה זה שעה חמישית? תחילת השעה החמישית? כלומר, סוף זמן תפילה, מתי זה? ארבע שעות. ואז מתחיל שעה חמישית, או הכוונה, שעה חמישית, הכוונה, תחילת שעה שישית. סוף שעה חמישית. ושם הוא מכריח, ותכף נראה בזה מחלוקת, אבל לדעת הרב שמעון אגסי, הוא אומר שבאמת הכוונה על הסוף, שעה חמישית, הוא אומר, אבל אני רוצה להליץ, כך הוא כותב, אני רוצה להליץ שזה יהיה גם כן, תודה, אני רוצה להליץ שזה יהיה בתחילת שעה חמישית. הוא אומר, אתה יודע למה אני רוצה להליץ? תראו את הלשון שלו, וכל זה אני כותב לרב חד מילתא להציל מחיבות הקבר שעה אחת קודם, אבל פשט דברי רבנו זל, הוא דשעה חמישית אינה בכלל ההצלה. הוא לומד, תכף נראה, יש בזה מחלוקת, אבל הרב שמעון אגסי לומד ששעה חמישית שרבנו כותב לא הכוונה באמת בכלל ההצלה. ואף על פי כן הוא אומר, אני מפלפל פה פלפול להגיד לך שגם תחילת שעה חמישית מציל מחיבות הקבר. למה? לרב הדמילתא, שכמו שפוסקים פה בעולם הזה, ככה יפסקו גם לעולם הבא. אז נמצא שהרב פה כותב באמת, לפי זה, לפי הרב שמעון אגסי הזה, אני מביא את זה כאסמכתה לנידון שלנו גם, שאם יש לך אסמכתה או דמות ראייה או עניין לבוא ולהגיד שמת בראש חודש ניצול מחיבות הקבר, אז ממילא אנחנו גם נאמר, אפילו שאין לזה גילוי מחותמת פלומבה של רבנו ארי, כמו שאמרו, מת במוצאי שבת הרחיבו,
אותו דבר אנחנו נגיד גם על מת בערב ראש, על מת בראש חודש, שגם ניצול מחיבות הקבע. עכשיו לבוא ולהגיד גם שמת בערב ראש חודש, זה כבר כבר מיני, זה כבר גדול ממני, זה גדול עליי. נכון, אבל זה כבר גדול ממני, כי צריך כל דבר. גם הרב שמעון הגסי שמדיבר פה על שעה חמישית, הוא הביא פה ראיה, הוא הביא פה אסמכתה. אתה יודע מה כתוב בתוספתא זווין פרק ב', אמר רבי עקיבא, תוספתא זווין, לא כל הקופץ משתבח אלא כל המביא ראיה משתבח. תזכור את התוספתא הזו, לא כל הקופץ משתבח. מה ההלכה, מה הדין, מה העניין? הוא יגיד מותר, הוא יגיד אסור, הוא יגיד לא יודע. התשובה היא, תביא ראיה, תביא ראיה להלכה שלך. סיפר לי הגאון הרב ראובן שרבני זכר צדיק לברכה, כשחכם בן ציון היה בבית רפואה, בבית חולים, הוא אומר, ביקש ממני, אני רוצה עכשיו לעבור איתך על כל התורה כולה. אמר לו הרב, איך אני אעבור איתך על כל התורה כולה? אתה שוכב אחרי אירוע מוחי. אמר לו, תביא רמב״ם יד החזקה, נעבור הלכה הלכה, וככה הרמב״ם מסכם את כל התורה כולה. זה הרב ראובן שרבני סיפר לי, אומר, הייתי יושב עם הרב, עם חכם בן ציון, הם גיסים. הוא אומר, הייתי יושב ואני קורא לפניו, רמב״ם, מי יסודי התורה פרק א'? הוא אומר, אני לומד הלכה, לומד שני הלכות, גורס. הוא אומר, חכם בן ציון אומר, תראה, מההלכה הזו הבאתי ראיה לפני 30 שנה לדין כזה וכזה. מההלכה הזו, ממשיך, אומר לו, מההלכה הזו אפשר להביא ראיה לנידון כזה וכזה. הוא אומר, וככה עברו על רמב״ם, פרק אחר פרק, ספר אחר ספר, מדע, אהבה, זמנים, קדושה, וכן על זה הדרך. הוא אומר, והרב בן ציון היה פשוט כל הלכה, אומר לו, בזה אפשר לתרץ קושיית חזון איש, בזה אפשר לתרץ קושיית רבי עקיבא איגר, מפה אפשר להביא ראיה לפה. אין דבר כזה, רק סברה. סברה זה הבטן, צריך להביא ראיה. הסברה היא טובה, אבל צריך להביא לזה ראיה. ולכן מה שיצא לנו מפה, לגבי שבת, ראינו שיש בזה נידון, האם הגיהנם שובת גם לרשעים שמחללי שבת או לא. שתיים, הבאנו דברי הזוהר בפרשת נוח שכותב שבראש חודש הגיהנם שובת. שלוש, הבאנו דברי הרב עובדיה הדיה, שייתכן מאוד שהסמכת לדבריו זה דברי הזוהר הזה, שכמו שאומרים שמת בערב שבת, כיוון שמתחיל להערת שבת כבר, אז ניצול מחיבות הקדר, אותו דבר גם על מת בראש חודש ונקבר בראש חודש, גם כן ניצול מחיבות הקבר. יפה מאוד. זכית לכוון לדברי הזוהר שבו הבאנו אותו. הזוהר הביא את הפסוק הזה, והיה מדי חודש בחודשו, מדי שבת בשבתו, יבוא כל בשר להשתחוות לפני, אמר השם. ובזה אמרנו שהוא הביא את הפסוק, את הטוב שם משמן טוב, והוא ממם את מיום מבלדו. עכשיו, זה נידון ראשון. נידון שני, שאנחנו הולכים עכשיו ללמוד, יש לנו נידון שמותר להלין מת לכבודו של מת. הרי מהתורה יש לנו איסור גם של עשה וגם שלא תעשה. ולפי הרמב"ן בארץ ישראל יש עוד לב. שלפי הרמב"ן בארץ ישראל יש לך שלוש, יש מייחדים את זה דווקא לירושלים, לא ניכנס לזה. על כל פנים, בתורה כתוב מפורש בפרשת כי תצא, כתוב מפורש בפסוק, וכי יהיה באיש חטא משפט מוות ואומת ותלית אותו על העץ. אדם שבדין החליטו שהוא חייב מיטה, שהסוג המיטה שלו זה תליה, אומרת התורה, לא תלין נבלתו על העץ, כי קבור תקברנו ביום ההוא, כי קילת אלוהים תלוי, ולא תטמא את אדמתך אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה. מפורש כאן בפורש בפסוק, שאדם שהוא נהרג מהרוגי בדין, אחרי שתלית אותו והוא מת, אל תשאיר אותו שם, תיקח אותו וישר תקבור אותו. הרמב״ם כותב בספר המצוות, שאם זה הרי המיטה ממיתים ביום, לפני השקיעה, עד השקיעה יש לך זמן, תיקח אותו ותקבור אותו. בא רבינו יונה וכותב בסנהדרין ממה ועמוד ב', שלא תאמר דווקא שהפסוק הזה נאמר דווקא בהרוגי בדין. וככה הגמרא דנה שם בסנהדרין דף ממה ועמוד ב', דף ממזין עמוד א', שלא רק בהרוגי בדין זה נאמר, אלא בכל מת. בכל מת יש לך מצווה אחת, מצוות עשה מדי אורייתא, כי קבור תקברנו ביום ההוא. כתוב ביום ההוא, זה מצוות קבורה. ויש לך גם לא תלין נבלתו על עץ. אז לא תלין נבלתו על עץ, זה עשה וזה לא תעשה. בסדר? עד פה בא הרמב"ן וכותב, יש לך עוד דבר, כתוב בפסוק, ולא תטמא את אדמתך, שבארץ ישראל
יש לך עוד עניין לא לתמות את אדמת ארץ ישראל, כי היא אדמה הזו, אדמה קדושה. יש מחלוקת בראשונים, האם המצווה הזו של בל תלין, האם זה כמו מצוות כי כבור תקברנו לגבי זמנה או לא? למשל, כי כבור תקברנו ביום ההוא, מה אמרנו, עד מתי זה? עד השקיעה. האם אותו דבר, כי כבור תקברנו זה שווה למצוות עשה דלא תלין או לא? דעת היראים, רבי אליעזר ממץ, בסימן שין פדלת, כותב מפורש, שאם אדם מת ביום ולא קברו אותו עד הלילה, הוא עובר רק על מצוות עשה. אבל הוא לא עובר עליו. בל תלין, לעניין בל תלין, לא עובר אלא אם מלין תמת עד סוף הלילה. ככה דעת היראים. אבל דעת היד רמה, ככה משמע בדבריו, שאיך שבשקיעה כמו שהוא עובר, כי אם קבור תקברנו, אותו דבר גם הוא עובר על בל תלין. מי שירצה יראה ברמב״ם בלכות סנדרין, בפרק ט"ו הלכה ח', בלכות אבל פרק י"א, הלכה א', בספר המצוות בעשין ר' למד א', בספר החינוך מצוות אב קלמד ז', ששם הוא גם כן מתייחס, גם הרמב״ם וגם בספר החינוך, ועוד ראשונים שמתייחסים לסוגיה הזו. על כל פנים יצא לנו משם, לא, זה אותו דבר, רק העולם, בפסוק כתוב, לא תלין נבלתו על העץ. והעולם רגילים להגיד, בל תלין. אבל באמת, לא, בפסוק לא, לא תלין נבלתו על העץ. אתה צודק שהלשון הזה של הלנה, זה כתוב גם כן בתורה לעניין, לא תלין פעולת שכר שכיר. וגם זה בחומש דברים, וגם זה בחומש דברים. זה שני פסוקים שונים, זה שני מצוות שונות לגמרי. זה חושן משפט, שין למתת, וזה יורה דעה, שין ונזיין. אז זה שני סוגים שונים. אני לא סתם לקטית הסימנים, באמת זה הסימנים. דיני איסור הלנה ביורה דעה זה סימן שין ונזיין, והלנת שכר שכיר, לפי מה שאני זוכר, זה בחושן משפט סימן שין למתת. על כל פנים, יצא לנו מפה שיש איסור של בל תלין. אומרת המשנה שם, ולא זו בלבד, אומרת המשנה, אלא כל המלין את מתו עובר בלא תעשה. אבל, הלינה הוא לכבודו, להביא לו ארון ותכריכים, אינו עובר עליו. כלומר, אומרת המשנה, בסנהדרין מ"ו עמוד א', שהאיסור של לא תלין נבלתו, של הלנת המת, זה לא נאמר ראשית כל דווקא ברוגי בדין, אלא זה נאמר בכל מת. ושתיים, מלבד שזה נאמר בכל מת, מה אנחנו מחדשים? שאם אתה מלין את המת לכבודו, אתה לא עובר על איסור הלנה. עכשיו, אני רק לא עובר על איסור הלנה. האם אני מקיים מצווה? אם אני עכשיו מלין את המת לכבודו של מת. כגון, אומרת המשנה, להביא לו ארון ותכריכים. באה ברייתא בגמרא ואומרת, לא רק זה, אלא כגון שהוא רוצה עכשיו שיבואו ויספידו אותו בעיירות, כלומר שיבואו קהל רב ללוות אותו, או כגון שיבואו קרוביו, ככה הרמב"ן בתורת האדם כותב, כך כותב הראש בפרק ג' מועד קטן סימן מ"א, כך כותב הבית יוסף גם במקום, או בשביל שיבואו קרוביו, או כגון מה? או כגון להביא לו מקוננות, שיבואו נשים לבוא ולקונן לו, כמו שכתוב במשנה בסוף מועד קטן בכ"ח עמוד ב' שהיו נשים מקוננות. האם אדם שמלין את המת ובשביל כבודו של מת רק הוא רשאי, זה בגדר רשאי או זה בגדר מצווה? יש בזה מחלוקת בין הפוסקים. יש מי שאומר שהוא גם מקיים בזה מצווה, ויש מי שאומר לא, הוא לא מקיים בזה מצווה אלא אך ורק מותר להשהות אותו. יש בזה מחלוקת בין הגאון היעבץ במור וקציעה באור החיים בסימן תו קוף חבב. היעבץ כותב במור וקציעה שהפשטות מזה שחכמים אמרו שהוא לא עובר, לא הפשט הוא שהוא לא עובר רק באיסור, אלא מזה שהתירו לו לבוא ולהלין את המת, זה בשביל לכבודו של מת. ובמקום שאני עושה כבוד למת, מילא אני מקיים בזה מצווה. כך כותב היעבץ במור וקציעה. בסדר? אבל בשאלות ותשובות דברי מלכיאל בחלק ב' בסימן צדיהה כותב שאין פה מצווה אלא הוא אך ורק רשאי להלין את המת. כך מדייק גם בספר בדי השולחן מהביאור הלכה באור החיים בסימן תמקוף רבב, שם זה בלכות יום טוב לגבי קבורה. יש בזה הרבה נידונים, כמה זמן מותר להשוטו, לאיזה קרובים מותר להלין את המת, מי נכלל בקרובים האלה. אם אדם כבר יש לו קרוב אחד למשל, האם מותר לו להלין או לא? יש בזה מחלוקת עצומה בין הגאון בשאלות ותשובות דברי מלכיאל בחלק ב' סימן צדיהי, לבין הגאון הרב ווזנר בשאלות ותשובות שבט הלוי
בחלק ד' סימן קוף נון ד', לבין הגאון בעל שאלות ותשובות לאורות נתן בחלק ו' סימן קוף ג', מרן הרב עובדיה וחזון עובדיה באבילות בחלק א', וגם אנוכי הקטן יש לי בזה דעה והרבה מה לפלפל והרבה מה להקשות בדברי הרב דברי מלכיאל, ואני לא מסכים עם הדברי מלכיאל, אני מסכים עם הרב שבט הלוי, עוד לפני שראיתי את שבט הלוי, ויש לי לזה כמה פלפולים. אם יהיה זמן, אני אגיד לכם את הפלפול. אם לא, אנחנו נדלג אותו. על כל פנים, למה הבאתי לכם את ההקדמה הזו? בשביל שאנחנו רואים שיש פה נידון מפורש בתורה שאסור לאדם להלין את המת. באו הפוסקים ושאלו שאלה עצומה. האם אדם שמת ביום חמישי בערב, כלומר בליל שישי, האם מותר להלין את המת בליל שישי בשביל לקבור אותו ביום שישי שהוא ירוויח את מה שאמרנו שאדם שנקבר בערב שבת ניצול מחיבות הקבר או לא? מה למדנו בגמרא, מה למדנו ברמב״ם, מה למדנו בשולחן ערוך, בטור, בשולחן ערוך בסימן שינון זין סעיף א', מרן כותב, יפה מאוד, מה כתוב במרן? אסור להלין המת, אלא אם כן ילינו לכבודו להביא לו ארון ותכריכין או מקוננות, או כדי שיבואו קרובים או להשמיע עיירות. אז אני שואל שאלה עצומה, האם בשביל להציל מת מחיבות הקבר, כלומר, להציל אותו מעונש, האם מותר להלין מת כדי להצילו מחיבות הקבר או לא? ייתכן לומר שמתי, מתי אמרנו הצלה מחיבות הקבר? מתי אמרנו שמותר להלין את המת? דווקא או מצווה לדעת היעבץ במרוקציה, או רשות לדעת חלק מהפוסקים, על כל פנים לכולם, בין אם לומר מצווה בין אם לומר רשות, מותר להלין את המת. אם מותר להלין את המת, האם זה דווקא להלין אותו לכבודו בדבר שהוא כבוד למת? כגון מה? כגון שיבואו מקוננות, אז העולם יבואו ויהיה אגרדס פדה דלויה, אנשים יורידו דמעות, ואז המת יש לו מזה נייחה. או אותו דבר, שיבואו ויספידו אותו בעיירות, יבואו קהל גדול. זה השאלה שאני שואל. האם הלנת המת, התירו חכמים, להלין את המת משום כבודו של מת, מה הפירוש לכבודו של מת? לכבודו של מת זה אך ורק להביא מקוננות, או משום, או להביא את קרוביו, או אמרנו, כל הארבעה דברים שמראו להספיד אותו בעיירות, כל הארבעה דברים שמראו לשולחן ערוך מציין להם, שקראנו אותם עכשיו, האם זה דווקא לארבעת הדברים האלה ומכללם גם כן, או וחיבות הקבר לא, למה לא? למה הצד לא מה שחיבות הקבר לא? כי חיבות הקבר זה כבר לא שייך לכבודו של מת לעניין, לעניין המיטה. זה כבר אחרי המיטה, מכניסים אותו לתוך הקבר ונגמר. מה שייך, חיבות הקבר, מה זה נקרא? הצלה מעונש המת. מאיך איתיתי לבוא ולהתיר איסור בלטלין משום להציל אותו מעונש או לא? או כל דבר, אם התירו להלין את המת לעבור איסור דאורייתא, עשה, לא תעשה. ואם זה בארץ ישראל והרמב"ן, עוד לאו של ולא תתמת אדמתך, אז התירו לעבור על עשה ושני לווים בשביל כבודו של מת. אינו חינמי, כבודו של מת זה גם אחרי שקברו אותו להציל אותו מחיבות הקבר, ואז מה נאמר? בוא נשהה את המת מיום חמישי בלילה עד, אחרי, עד הזמן של ערב שבת. אז יפה מאוד אומר רבי נתן, יפה מאוד, יפה, אז נשאיר את כולם, יפה מאוד. אבל להשאיר את כולם, על זה אני לא מדבר עכשיו. אני כן מדבר אבל לגבי להשאיר לילה אחת. כי הרדב"ז, אז בואו תראו מה כתוב. אני מסכם לכם בקצרה. בברייתא, בעבוד רבי נתן פרק כ"ה וגם בגמרא בכתובות, ק"ג עמוד ב', מה כתוב? מת בערב שבת, סימן יפה לו. כתוב מתי בערב שבת? לא. אם בשש בבוקר כבר זה יום שישי, כבר מאז זה נקרא ערב שבת. בפשטות הברייתא, גם בכתובות ק"ג וגם בעבוד רבי נתן, מה כתוב? ערב שבת. אז מה זה ערב שבת לכאורה? כל הערב שבת. יפה מאוד. אז הנה כבר שני מקורות, שכל הערב שבת, אז מאיפה באה השעה החמישית? מקור שלישי, ברייתא במסכת חיבות הקבר פרק ג', מה כתוב? הדר בארץ ישראל והמת בערב שבת
אינו רואה דין הקבר, זה הלשון. תגיד שכתוב פה מת בערב שבת, וכשכתוב פה מת בערב שבת והדר בארץ ישראל אינו רואה דין חיבוט הקבר, צריך את שניהם או מספיק אחד מהם? הגאון המקובל רבנו נתן שפירא בספר טוב הארץ, הגאון רבי אברהם אזולאי בספר חסד לאברהם, הגאון רבי יעקב קולי במעם לועז פרשת ויחי, הגאון רבי חיים פלאג'י בספר עיני כל חי בביאור שלו על הברייתא של חיבוט הקבר, ארבעתם ועוד, אבל כבר הזכרנו ארבעה, שהם אומרים מפורש להדיה מזה שכתוב בברייתא הדר בארץ ישראל ומת בערב שבת, משמע שצריך את שניהם. אם מת בחוץ לארץ בערב שבת, לא ניצול מחיבוט הקבר. למה? כי צריך, אומר החסד לאברהם, קדושת ארץ ישראל יחד עם קדושת שבת, שניהם ביחד יכולים לבוא ולא אי להפריד ממנו את הקליפה. אבל לדעת רבנו שמואל ויטל המהרשו, בנו של המהרחו, על בהגאותיו על שער הכוונות בדרושים שלו בשבת דף סמכבית עמוד א' אות א', כותב רבנו שמואל ויטל, תראו את הלשון שלו, אפילו נקבר בחוץ לארץ, אם הוא מת בערב שבת, ניצול מחיבוט הקבר, וכך כותב מפורש רבנו שמעון אגסי בבני אהרון בשער הגלגולים בהקדמה כ"ג אות י"ח, שמה שכתוב בברייתא המת מת בערב שבת, אדר בארץ ישראל ומת בערב שבת, לא הכוונה שניהם, אלא או-או. זה עושה שיש פה מחלוקת. האם דווקא מת בערב שבת אפילו בחוץ לארץ, או מת בערב שבת והדר בארץ ישראל? זה מחלוקת אחת. מחלוקת שנייה זה מחלוקת הפוכה. מת בערב שבת, מת ביום רגיל, אם הוא דר בארץ ישראל, שלפי דברי מהרשו יצא, שכל מי שנקבר בארץ ישראל, אפילו אם הוא, כל מי שהוא מת בארץ ישראל ונקבר בארץ ישראל, הוא ניצול מחיבוט הקבר אפילו אם הוא לא מת בערב שבת. אז לפי זה, מה זה כל החידושים האלה של מת בערב שבת? כן? ככה יוצא. בא רדבז, וכותב בחלק ד' סימן קוף זין, אינו ניצול מחיבוט הקבר, אלא מי שמת סמוך לשבת, ונקבר עם דמדומי חמה, הוא ניצול מחיבוט הקבר. אבל, תראו מה רדבז כותב, הוא רבו של רבנו ארי, אבל מי שמת בבוקר, ושהו אותו עד סמוך לשבת, אינו ניצול. אז שיטה אחת, מת בערב שבת, סימן יפה לו, הפשטות של חזל, זה לא משנה מתי מת בערב שבת. בערב שהוא מת בערב שבת, ביום שישי, לא משנה איזה שעה, ניצול מחיבוט הקבר. זה שיטה שהבאנו ככה פשטות של הברייתא, לא כתוב חצות. אתה אומר חצות. לא, חצות לילה לא מתחיל, יום שישי, ליל שישי לא. יש מי שאומר חצות יום, תכף אנחנו נראה את השיטה שלו גם. שולחן גבוה כך כותב ועוד. אבל מה, אני אומר לכם מה כתוב מפורש. ברייתא כתוב מת בערב שבת. בא חסד לאברהם ורבי ומהרשו ועוד, נחלקו האם צריך את שני התנאים ביחד, גם מת בערב שבת וגם בארץ ישראל או לא. זה דעה שנייה. דעה שלישית, דעת הרדבז, שמתי הוא מת בערב שבת? לא בבוקר ביום שישי, אלא סמוך לדמדומי חמה, סמוך לשבת, ככה, ונקבר עם דמדומי חמה. זאת אומרת, באמת, הוא מביא בברייתא, הגרסה של הרדבז, בשעת תקיעת שופר. בשעה שתוקעים בשופר, להגיד לעם, הרי יש כמה תקיעות? כמה תקיעות? כמה תקיעות, רבותיי? שש תקיעות. זה גם בגמרא בסוף פעמי מדליקין, וגם מרן, באור החיים, סימן, רש נון וב. שמה ביאור הלכה כותב, במשנה ברורה כותב בשער הציון, שמי שיהיה אחראי להכריז על השבת, יצאו לבנים תלמידי חכמים. כל שעה היא בשביל משהו. אנחנו הגענו כבר לסוף יורד העין, אני רואה צריך להתחיל מאור החיים, מה יהיה? טוב, אז זה הרדבז כותב, בסדר? בא רבנו ארי, שיטה חדשה יש לו. הנה כבר כמה שיטות ראינו? שלוש שיטות. בא רבנו ארי בשער הכוונות. דף סמך א', טור ד', שורה אחרונה. תראו מה כותב רבנו ארי, ממשיך לסמך בית עמוד א'. עניין אחד שאמר לי מורי זל, אומר מערכו,
שקיבל מאדם אחד גדול. לא כתוב מי הוא אותו גדול. אולי הוא הרמק, כי יש סימוכין לזה ברמק. בספר גירושין, סימן י' ח'. אולי זה אחד מרבותיו של רבנו ארי, אולי זה רבנו בצלאל אשכנזי, אולי זה אליהו הנביא, לא כתוב מי. רבנו ארי מסר לו למה הוא ומה הוא מוסר אותו דבר איך שהוא קיבל. שקיבל מאדם אחד גדול שאמר לו שקבלה הייתה בידו מרבותיו, שכל מי שנקבר בערב שבת אחר שעה חמישית מן היום, שאין לו חיבוט הקבר. לפי שמן שעה חמישית מתחיל תוספת קדושת שבת, ויש לו דין כאילו נקבר ביום שבת עצמו, והרי האדם שנקבר ביום שבת עצמו אין דינים, אם אין דינים, אם אלא גם כן, מערב שבת, משעה חמישית. זה לא כתוב בברייתא. זה בא רבנו ארי ואומר, שאמר לו את זה אדם גדול אחד, ומה הוא אומר שהוא הסכים איתו, ומה הוא הביא לו ראיה? הוא אומר לו, לכן כתוב בפרשת בראשית, מה כתוב? ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, וערב ויהי בוקר יום שני, וערב ויהי בוקר יום שלישי, וערב ויהי בוקר יום חמישי, וערב ויהי בוקר יום השישי. מיד מה כתוב אחר כך? ויחולו השמיים והארץ. שני הידושים אומר רבנו ארי שאמר לו אותו אדם גדול. האחד, למה כתוב ערב ויהי בוקר יום השישי? ההא הזו באה לרמוז לשעה החמישית של יום שישי. חידוש שני שאמר לו אותו אדם גדול ורבנו ארי הסכים איתו, שלמה כתוב מיד אחר כך יום השישי ויחולו, שמאז, מהשעה החמישית, מיד בהארת שבת של ויחולו השמיים והארץ. ממילא יוצא, אומר רבנו ארי, ומוריזל, כותב מערכו, ומוריזל הודה לדבריו והסכים עליהם. כלומר, רבנו ארי מחדש שמאיזה שעה? משעה חמישית. עכשיו, מה זה שעה חמישית? תחילת שעה חמישית או סוף שעה חמישית? מחלוקת עצומה ברבותינו המקובלים. בעל השמן ססון כותב, השמן ססון, פרסיאדו, כי יש בזה לכאורה, לכאורה יש בזה סתירה בדברי רבנו הארי, בשער הכוונות מדף מבית לדף סמך בית. אז תראו מה כותב. רבנו הארי כותב, הבני אהרון אומר, הרב שמעון אגסי, הרב יהודה פתיה במנחת יהודה, הרב שמן ססון, ומצאתי עוד דבר, בן איש חי מפורש, לא בספר בן איש חי, אלא בספר אמרי בינה, בחקירות שלו ובפתרונות. תראו מה הוא כותב, ועושה פלא פרק ב' עוד כף ג', אחר שעה חמישית, מתחילת שעה שישית, ובתחילתה נכנס קדושת שבת, ולכן אני כבר בערב שבת, אחר שעה חמישית, אין רואה עיבוד הקבר. הוא אומר עכשיו, בוא תשמע סברה שהוא אומר, הבן איש חי, הוא לא משאיר את הדיו, הוא חייב להגיד לנו איזה פצצה, תראו את הפצצה שהוא כותב. אומר, ולכן, אם תחשוב השעות מראש השבוע, בוא נספור, 24 שעות של יום ראשון, 24 שעות של יום שני, של יום שלישי, של יום רביעי, של יום חמישי. כמה הגענו עד עכשיו? 24 כפול 5? יפה מאוד. עכשיו, תספור עוד 12 שעות של ליל שישי. יפה מאוד. עכשיו בוא נתחיל לספור. 133, 134, 135, 136, 137, 138. הוא אומר, השעה של ה-138 זה אותיות חלק. מאיזה שעה הנשמה היא חלקה וניצולת מחיבות הקבר? מהשעה השישית, ולא משעה החמישית כפשוטו שהתחילת שעה החמישית, אלא מסוף שעה החמישית. תראו כמה גדולים אומרים אותו דבר. זה שמן ססון, זה רבי שמעון אגסי, זה רבי יוסף חיים, זה הרב יהודה פתיה, זה פה חבילה של גדולי העולם שאומרים אותה באותה שעה. אז נכון, יש חולקים ואומרים שהפשט הוא הכוונה השעה החמישית, בגלל הכוונה שרבנו ארי אמר, אל מלך יושב על כיסא רחמים, אל, זה תיקח את ה-24 שעות של שבת ותוסיף בנוסף לזה את השש שעות, ביחד הרווחת 24 ועוד 6, יש לך 30, תוסיף עוד שעה לפני, זה 31, אז יש כאלה רוצים להגיד, הכוונה 31, הכוונה מההתחלה, אם לכן לא מסתדר הכוונה של אל מלך יושב הכיסא רחמים, יש לי בזה כמה יישובים, אבל הזמן לא מרשה לי בגלל הברית, ולכן אני רק לסיים את הנקודה הזו, שאני חושב, כן? שגם ברבנו הארי בשער הגלגולים ששם הוא כותב מפורש, גם שם תראו מה כתוב מפורש, כי כל הנקבר בערב שבת אחר 5 שעות ביום, ושעה חמישית בכלל אינו רואה חיבוט הקבר. מה פירוש ברבנו הארי שהוא כותב במילים האלה, ושעה חמישית בכלל אינו רואה חיבוט הקבר? מה אתם מסבירים? מה הכוונה?
האם הכוונה מתחילת שעה חמישית או הכוונה מסוף שעה חמישית? טוב, אז לפי זה איך רבנו אריה, איך יסתדר הרב יוסף חיים ורב שמעון הגסי והרב יהודה פתיה וכל הרב שמן ססון? אז השמן ססון רוצה להגיד, נפלה פה טעות סופר. אומר הרב מוצפי שיבדל לחיים בשאלות ותשובות מבשרת ציון בחלק ד' סימן ממתת. אבל הוא לא הראשון שאומר את זה, אלא אולי לפניו כבר כתב את זה הרב דבילצקי עליו השלום, הרב סרט דבילצקי בהקדמה לספר הגלגולים, יש לו שם מאמר, וגם בספרו פתח עיניים יש לו מאמר על הנושא הזה של חיבוט הקבר, והוא מוכיח באותות ומופתים ברבנו שלא שייך למחוק. פה, טוב, טעות סופר אתה יכול להגיד במקום אחד, אבל ברגע שיש לך שער מאמרי רשבי, יש לך שער מאמרי רזל, יש לך שער הגלגולים, ויש לך ספר שער הכוונות, ואז תגיד לא, בכל המקומות טעות סופר. טעות סופר אתה יכול להגיד במקום אחד, אבל לא יכול להיות טעות סופר בארבע מקומות. גם הרב מוצפי שיבדל לחיים אומר את ההערה הזו, וגם הרב דבילצקי, להבדיל בין החיים, גם אומר את ההערה הזו, ושניהם צודקים, שזה קשה מאוד לבוא ולמחוק כמו שהשמן ססון כותב. אז אם כן, למה העניין שנקבר בערב שבת, ביום שישי, דווקא משעה חמישית? למה דווקא שעה חמישית? בין אם נגיד שעה חמישית מתחילתה, בין אם נגיד מסופה שזה שנוי במחלוקת המקובלים, למה דווקא משעה חמישית? יום השישי, הערת שבת, מתחילה מהשעה הזו. זה נפקמינה גם לגבי עליית העולמות, זה נפקמינה גם לגבי תבילה במקווה באותה השעה. ואני חושב שאפשר להביא לזה קצת אסמכתה, כתוב בגמרא בעבודה זרה דף ג' עמוד א', מי שטרח בערב שבת הוא יאכל בשבת. מי שטרח בערב שבת הוא יאכל בשבת, בשבת הוא ניצול מגיהינם, הוא ניצול מחיבוט הקבר, כי הוא טרח בערב שבת. אז על הזמן שהוא טרח והוא השקיע, הוא הפריד ממנו את הקליפה, ממילא הוא גם כן יהיה ניצול מחיבוט הקבר על דרך. הרי מה אמרנו? שחיבוט הקבר זה על הקשר שלו מהנעת העולם. באמת כותב הרב ססון מרדכי, שהיה מגדולי חכמי בבל בזמן הרב חידה, ואתם הרבה פעמים שמעתי ממני אומר אותו, הרב ססון מרדכי בספר דבר בעיתו כותב, אגב גם הוא כותב שעה חמישית, הערת שבת, והוא אומר שהצער של חיבוט הקבר זה גם בגלל השייכות של הנעת העולם, והוא אומר מפורש, מי שתורח בהכנה של ערב שבת, ומי שתורח באפיית מצות של פסח, הוא כותב בשני מקומות, זה בחלק א' זה בחלק ב', הוא גם כן ניצול מחיבוט הקבר. אני חשבתי להביא אסמכתה מהגמרא. לא צריך להסתבך קשה. אני חושב שהיא ראיה נפלאה. אני בטוח שאתם תשמחו בה. הגמרא אומרת בסנהדרין ל"ח עמוד ב', שאיך היה, איך היה סדר היצירה של האדם הראשון? שעה ראשונה הוצבר עפרו, שנייה נעשה גולם, שלישית נמתחו איבריו, רביעית נזרקה בו נשמה, חמישית עמד על רגליו. אז אם בשעה החמישית אדם הראשון עמד על רגליו, ממילא גם כן בשעה החמישית של ערב שבת, שזה הזמן שהוא נולד ונוצר בו נשמה, אני כבר בערב שבת ניצול מחיבוט הקבר משעה החמישית. למה משעה החמישית דווקא? כי זה השעה שהוא קם על רגליו האדם. אז ממילא באותה שעה זה בחינה של אדם הראשון קודם החטא, ולכן אותה הערה חוזרת כל שבוע. אני חושב שיש לזה קצת אסמכתא מדברי רבנו ארי בשער מאמרי רשב"י בפרשת קדושים בדף ל"ו, אבל כיוון ששם רבנו ארי מסביר סודם של דברים, אני משתדל להביא לכם דברים של סוד, דברים של הפשט שבסוד. את הדברים של הסוד שבסוד, זה אנחנו נשאיר לישיבת נחלת יצחק, שם טעינו שם. על כל פנים בשאלה הזאת תדעו שהמבית והרדבז נחלקו, שדעת הרדבז להדיה בתשובה ארוכה והוא מנמק אותה, שאסור להלין את המת בשביל להציל אותו מעיבוד הקבר, ואילו דעת המבית בחלק ג' סימן י' ח' שמותר להלין את המת בשביל להציל אותו מעיבוד הקבר. כותב השולחן גבוה רב יוסף מולכו כותב ביורד יעש שינון ז' סיף קטן ג', וכך כותב דומה לזה גם רבי אברהם הדדי גאון חכמי טריפולי, גם הוא כותב, יש מה לדבר עליו ולספר עליו. על כל פנים הם שניהם כותבים שחיבוט הקבר תלוי בשעת חצות. ככה משמע במבית, ככה משמע בשולחן גבוה, לא משמע, מפורש בשולחן גבוה, וככה מפורש ברבי אברהם הדדי. והוא כותב, זאת אומרת, אם הוא נקבר אחר חצות של יום שישי, ניצול מחיבוט הקבר. תראו אז כמה זמנים יש פה. מת בערב שבת, בכללות ערב שבת. מת בערב שבת, דווקא אם בארץ ישראל או לא בארץ ישראל. שיטה שלישית אמרנו,
רבנו ארי כותב, דווקא נקבר בערב שבת, השעה חמישית, שיטה רביעית שישית, שהיא שייכת לשלישית, האם חמישית, הכוונה תחילת חמישית או סוף חמישית, ושיטה חמישית בסוגיה הזו, זה שיטת המבית ושיטת השולחן גבוה ורבי אברהם הדדי שהם אומרים שדווקא אחר חצות היום, וזה אני לא הבנתי, מאיפה הם המציאו את האחר חצות היום האלה. אז יצא לנו במסקנה, האם מותר להשהות את המת או לא, דעת הגאון הרדבז שאסור להלין את המת, דעת השולחן גבוה, דעת המבית, מה להלכה, האם מותר להלין את המת או לא? אם זה בירושלים, לא העתיקה, יש מקום גדול לבוא ולהקל בעניין. עכשיו, בגלל שאני, מילה שלי זה מילה, ומילה זה מילה, לא? מכל הבחינות, אז אני רוצה, בגלל שאמרנו שכל שבוע אנחנו נגיד איזה פיוט קטן, אז אפילו שאני דחוק בזמן, אנחנו לא נוותר על זה בלי נדר, וכבר אנחנו מתקרבים בצעדי ענק לראש השנה, ורבי אהרון ביקש, האמת שחשבתי לעשות פיוט אחר, אבל רבי אהרון ביקש לעשות שיחו לאימי, אז אנחנו נעשה שיחו לאימי, גם אם אנחנו נשתדל שיהיה יפה בעזרת השם, בסדר? שיחו לאימי כיסא שונא הבן אשר ילדה לתשעים שנה היה מאחלת מנה אנא בקש לה מנחם אנא צער לי לאם תבכה ותתייפח כולם ביחד עוקד והמעקד והמזבח עוקד והנעקד והמזבח חזקים וברוכים. עכשיו שלא יהיה ביטול תורה, רבי אוראל עמר הוא ימשיך לדבר, שלא יהיה ביטול תורה רבותיי, אז אני תרשו לי, אני יוצא לברית, ובלי אומר את הדקות האלה נשלים אתכם.